שלום לכם. שלא באשמתו, לקולסטרול יצא שם רע, הקולסטרול הרע, אך הקולסטרול מהווה מרכיב חשוב בתפקודי הגוף. ללא הקולסטרול לא יוכל גופנו לשרוד. הקולסטרול מהווה מרכיב חשוב ביותר בממברנת קרום תאי הגוף, משמש לייצור ויטמין D, הורמונים רבים כמו אסטרוגן וטסטוסטרון, סטרואידים, מיצי מרה ועוד ועוד. הידעתם hey, שרמת הכולסטרול במוח מהווה כ-20% בנפח? מחקרים מצביעים שירידה ברמת הכולסטרול פוגעת קשות בתפקודי המוח ומובילה לשכחה, דמנציה. הכולסטרול מיוצר בגופנו, בעיקר בכבד, אך גם נמצא במזון שאנו אוכלים, בעיקר מזון מן החי. אם כך, מדוע הכולסטרול נקשר כגורם למחלות לב? נמצא שבקרב אנשים שסבלו מאירועי לב קיימת סתימה בעורקים והכולסטרול מהווה את החומר שגרם ליצירות העורק. אף בקרב אנשים שסובלים מלחץ דם גבוה או טרשת עורקים, הסתיידות עורקים, נמצאו ערכים גבוהים של כולסטרול והצטברויות של כולסטרול בדפנות כלי הדם. הנטייה הראשונית להאשים את הכולסטרול. טעות. השאלה שצריכה להישאל, מדוע הכבד מגביר את ייצור הכולסטרול? מה התנאים בגופנו שגורמים לכבד לייצר יותר קולסטרול? הכבד, ששם מיוצר הכולסטרול, מגביר את ייצור הכולסטרול כתגובה לעלייה ברמת החומציות בדם. הדפנות הפנימיים של כלי הדם רגישים ביותר ונהרסים מעודף חומצה. במצב זה, זהו הכולסטרול שסותם את הפציעה. כך קורה שהצטברות הכולסטרול בדפנות כלי הדם גורמת להיצרות וחסימת כלי הדם. בנוסף, הכולסטרול מתמחה בסילוק החומצה מהדם, כי עלייה חדה ברמת החומציות בדם עלולה לגרום למוות, קומה אסידוסיס. הכולסטרול רק עושה עבודתו נאמנה. הטיפול התרופתי להורדת כולסטרול אכן גורם להפחתת ייצור הכולסטרול בכבד, אך להם תופעות לוואי קשות ביותר. כאבי שרירים, פגיעה במערכת העצבית, פגיעה בתפקוד הכליות והכבד ועוד ועוד. אך לא די בכך, מכיוון שהכולסטרול והשומנים משמשים כהגנה על עורכי הגוף ומנזק החומצה, ירידה בייצור הכולסטרול הנובעת משימוש תרופתי חושפת את הגוף לנזקים חמורים אף יותר. הגישה הטיפולית להפחתת כולסטרול אינה עוסקת במקור הבעיה. חומציות יתר בדם לכן, כדי למנוע את ייצור הכולסטרול, יש להוריד את רמת החומציות. גופנו בנוי לתפקד בסביבה בסיסית, אך בתהליך ייצור האנרגיה ובתהליכים פיזיולוגיים, עיכול, פירוק חומרים וכולי, נוצרים חומצות מטבוליות. גופנו מצויד במערכות לסילוק ונטרולם של חומצות אלו, דרך השתן, דרך האוויר שאנו פולטים, דרך האור, שהיא הכליה השלישית, והלימפה. גופנו מסלק רעלים אלו. גופנו מצויד במערכת באפרים לניטרול החומצה, כמו סודיום ביקרבונט, ונעזר במינרלים בעלי תכונות בסיסיות סידן, מגנזיום, נטרן ואשלגן. הכבד משמש כאיבר החשוב שאליו מתנקזים מרבית החומצות, ושם הכבד מפרק רעלים אלו לרכיבים שמשם ניתן לנקזם דרך השתן. כאשר רמת החומצה בדם עולה לרמה שהגוף כבר אינו מסוגל לסלקם, הדם הופך לחומצתי. חומציות יתר גורמת לתאי הדם להיצמד האחד לשני, וכתוצאה מפסיקים לתפקד ביעילות. זרימת הדם משתבשת, פעילות הלב מתגברת ופוחתת אספקת החמצן לשרירי ורקמות הגוף. השומנים והכולסטרול משמשים כמרכיב חשוב נוסף בהגנה מפני הרס דפנות כלי הדם מהחומציות. כאשר הכולסטרול נצמד אל דפנות כלי הדם, זה מוביל לחסימתם. חומציות יתר נגרמת מתזונה לקויה, מרעלים סביבתיים שאנו נושמים ומרמת הדחק והסטרס בגופנו. לכן, כדי לגרום לכבד להפסיק את ייצור הכולסטרול ובכך למנוע את חסימת העורקים, יש להפחית את התזונה החומצית, בעיקר הימנעות ממזון מהחי, שמן טראנס כמו מרגרינה, ביצים, משקאות מוגזים, בצקים, פחמימות פשוטות ולעבור לתזונה בסיסית יותר, בעיקר ירקות ופירות והימנעות מצריכת מזונות המכילים צבעי מאכל ומשמרי מזון. הימנעות מעישון וחשיפה למזהמים סביבתיים. בנוסף תוספי מזון היעילים בהורדת הכולסטרול הם ליקריץ, ג'ינג'ר ופירות יער כמו אוכמניות, אסאי, גוג'י ברי. תוספי מזון כמו סלניום, קו-אנזיים, Q10, אומגה 3, חומצה פולית, קומפלקס ויטמין B, טאורין ו-L קרנטין. כמו כן, פעילות גופנית ופעילות להפחתת הסטרס אף הם נמצאו כחשובים ביותר בהפחתת ייצור הכולסטרול.